שלום, אני אלעד, זה טומי. היי. אנחנו יוצרים של בורקס באפלה, למי שעוד לא ראה. וכרגע סיימנו לראות את הסרט השני, שהולך להיות בפרק הבא של בורקס באפלה. לא נגיד לכם איך קוראים לו, אבל הוא מוזר. מה לעזאזל ראינו הרגע? זה הולך להיות פרק גאוני. הקשבנו לכל הביקורות שלכם, הפרק הולך להיות קצר יותר, מעולה, בדיחות טובות, ואנחנו ניקח את טומי לטיפול אחרי הצפייה הזאת. שעה טומי, שעה. יהיה בסדר. הפרק, אנחנו נסיים לכתוב אותו בשבוע הקרוב, צילומים התחילו בעוד איזה שבועיים, ומתישהו בחודש הקרוב הוא יצא ויעלה ליוטיוב וכולכם תוכלו לראות למה טומי נכנס למצב קטטוני, או מצב קטטומי. ביי.